התפתחות חדשה למומחי צנרת. בייקוויפ מציגה את MC Dual, קל משקל, נייד ומתופעל על ידי מפעיל אחד בלבד. טכנולוגיה מהפכנית ופטנטית, שבזכות שני כבלים מאפשרת התמודדות עם מגוון רחב של סתימות בצנרת. מהקטנות כמו ניקוזי כיור ועד לגדולות כמו ניקוזי אסלות. מבצעת לבדה את העבודה שבדרך כלל דורשת שתי מכונות נפרדות. היא פועלת בדיוק כירורגי, מסירה את הסתימות הקשות ביותר, ללא בזבוז מים, ללא פליטת עדים. בייקוויפ MC Dual, הכפל את הפוטנציאל שלך. BakeWhipWorld.com